שלום חברים. שלום, שלום חברים. טוב, אז אנחנו כאן בחופשה באורחידאה. אני יכולה להגיד את המחיר? לא, אל תגידי את המחיר, אל תגידי, מתעצבנו עליהם, יפסיקו את הסרטון אם תעצבנו. אנחנו כאן בחופשה באורחידאה, באילת. עושים חיים משוגעים, עכשיו אנחנו נכנסים לחדר, בואו נראה מה ארגנו לנו, איזה חדרים יש כאן. אהלן, סלן, אהלן, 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 אהלן. בואו נראה, כאילו... תסיימי פה את האזור קודם כל, שיראו כאילו על מה אנחנו מדברים, כאילו, בכלל. או, הנה. אתם שלא רואים כלום, יש פה עץ. כן. אבל לא רואים את כל הזה עליהם. Does anybody home? די! אומייגאד, מה יש למעלה? יש כאן סולם, כאילו. כאילו! יו, וואו, אומייגאד! איזה יופי, בואי תראי! וואו, איזה מטורף. וואי! איזה כיף. אומייגאד! ויש לנו גם למעלה. רגע, יש למעלה. אני חייב לעשות את זה. יש סולם. שמו לנו מוזיקה, סתם. אומייגאד. טוב, תעלה למעלה. טוב, האמת שגם אני רוצה לעלות למעלה. אז חכי. אבל זה לא נתפס, אני עולה, שנייה, אם אני נופל, מה אוי, זה מתועד, מאמן. תשאיר, יש פה את שתי מיטות. טוב, תעלה, תעלה. מה לא, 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 זה חדר כאילו, זה... זה מדהים, וואו. וואו, תקשיב, זה מטורף, כאילו. למה אתה לא עולה? אני אעלה, בסדר, אני אעלה, אתה רוצה לי לעלות לי פה, אני אעלה פקיד. אני רוצה גם לעלות. לא, זה לא, אתה לא קראתי את השני. מה, אבירן, מה יש לך? איפה הגבריות? אני יודע שאני אקח את הסולם, אבל סבבה. מה פתאום, אני לא אקח את הסולם, אני באמת עולה, פשוט אני צריכה לצלם תוך כדי גם. וואו, יו, לקפוץ לי פה. כן, ממש. לא, אני עושה את זה. יציב אחר זה? חבל על הזמן. וואי, חזק. תקשיבי. טוב, אני כל כך ישנה פה. וואו, מדהים. תקשיבי, את יודעת מה? מה? לפני שאנחנו נסיים את הסרטון עכשיו, תביא לי את השלט. זה למטה. אה? אז תגידי לי מה תביא, תזריקי לי את השלט לפה. יו. היי. מה עשית? הנה, כבר הוא מלכלך את החדר, אוקיי. יש עכשיו עדויות. כך. חידר. חברים, אתם צריכים להיות כאן. וואוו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 ו
מה פתאום? הרגע ראינו סרטונים שאנשים מקבלים מכות ואנשים מפגרים. אני עושה את זה.